כאשר קוראים להפעלה של מתודה ושולחים אליה ערך או ערכים, הערך או הערכים נשלחים by value. זו ברירת המחדל. אם לא עשינו שימוש ברף, הערך שנשלח נשלח by value. תמיד זה יהיה by value. בדוגמה הזו ניתן לראות יצירה של משתנה בשם i ויתחולו בערך 2. נוכל לצייר את זה. משתנה בשם i ולתוכו, לתוך שטח הזיכרון שלו, מוכנס הערך 2. וזה גם מודפס למסך. לאחר מכן יש פה קריאה להפעלה של המתודה do something. שימו לב שגם בקריאה להפעלתה וגם בהגדרה שלה בשורת הכותרת מופיעה המילה ref. כאשר המילה ref מופיעה גם בקריאה להפעלתה של המתודה בסמיכות לשם של אותו משתנה שאת ערכו שולחים, וגם בכותרת של המתודה בסמיכות להגדרה של אותו פרמטר שאמור לקבל לתוכו את הערך שנשלח, בגלל המילה ref מה שנשלח זה לא הערך 2, אלא הרפרנס לשטח הזיכרון הזה. כלומר, כתוצאה מכך, בתוך המתודה do something, הפנייה לנם תהיה למעשה לא למשתנה נפרד בשם נם, אלא לשטח הזיכרון הספציפי הזה שמשמש את המשתנה i. מילים אחרות אפשר לומר שכאשר מופעלת המתודה do something, יש פה פרמטר בשם num. שטח הזיכרון שלו הוא לא שטח זיכרון נפרד, אלא השטח הזיכרון שמשמש את המשתנה i, כיוון שהמילה ref מופיעה גם בכותרת של המתודה וגם בקריאה להפעלתה בסמיכות לשם של אותו משתנה שאת ערכו שולחים. מהסיבה הזאת, מה שנשלח ל-do something זה לא הערך שבתוך i, כלומר לא 2 עצמו, אלא הרפרנס לאותו שטר זיכרון שמשמש את המשתנה i, כלומר בתוך המתודה do something הפנייה למשתנה num בעצם תהיה לשטח הזיכרון שמשמש את המשתנה i. ולכן כאשר פה רשום num++, הערך שכאן גדל ב-1 במקום 2, אנחנו מקבלים את הערך 3. תוצאה מכך, כשנגיע לשורה הזו, למסך יודפס הערך 3. בואו נראה כיצד זה עובד. אנחנו יכולים לראות כיצד הערך של המשתנה i היה בהתחלה 2, ולאחר מכן הפך להיות 3, בדיוק באופן שבו הסברנו.